ערב טוב לכולם. השיעור מוקדש לעילוי נשמת החללים שמסרו נפשם למעננו, לרפואת הפצועים, שישלח להם הקדוש ברוך הוא החלמה מהירה בגוף ובנפש, וליציאתם מאפלה לאור גדול של כל החטופים במהרה. מאז שבת שמחת תורה תשפ"ד הרבה דברים השתנו, הרבה תפיסות התמוטטו ברגע אחד. ומאז ועד רגע זה שבו אנחנו מדברים, אני חושב שכל אדם הגון עורך עם עצמו ברורים, ממשש, בוחן, מפשפש בהשקפותיו, בתפיסותיו, כדי לבדוק מה מהם נותר על תילו ואת מה צריך לשנות. הבירור הוא לא קל, אבל כל אחד מאיתנו נדרש לעשות את הבירור הזה. הבעיה עם הבירור זה שהוא צריך להיעשות בזהירות רבה מכמה סיבות. באופן טבעי, כשאנחנו עורכים בירור, אנחנו יודעים לומר תמיד מה לא נכון התגלה בדעות של אלו שחולקים עלינו. הקונספציות שקרסו הם לא שלנו, אנחנו הרי צודקים, עובדה. צריך מאוד להיזהר כשעורכים ברור, כי הנטייה הטבעית היא לא להתעמת עם הדעות שלנו, אלא לבטל בעזרת המציאות דעות שלהם אנחנו מתנגדים. אבל יש עוד שתי סיבות מדוע צריך להיזהר מאוד עם הבירור עכשיו. בכל אחד מאיתנו, בכל מבנה אישיותי של כל אדם בעולם, יש שני ממדים. שני ממדים שלכאורה סותרים זה את זה. אם נתבונן על עצמנו, נגלה שבכל אחד מאיתנו יש מאפיינים שמייחדים אותו ומבדילים אותו מנבראים אחרים. אנחנו שונים זה מזה בבתים שבהם נולדנו, בחינוך שחינכו אותנו, לפעמים בערכים שלנו, בהשקפות עולם, אבל אנחנו שונים זה מזה באופן מובנה, גנטית. פרצופיהם אינם שווים. ולכן בכל אחד ואחד מאיתנו, בגלל המאפיין הייחודי הזה, ישנה נטייה להבליט את המיוחד והמפריד ביני ובין כולם. מצד שני, יש בנו גם מימד משתף, ולא רק מבדיל. כולנו בני אדם, כולנו כאן יושבים ומבקשים ללמוד, לפעמים כולנו מאמינים באותם ערכים. לכל אדם יש שני מאפיינים, האחד מייחד והשני משתף. האחד מפריד, מבדיל, והשני כולל. לאורך ההיסטוריה ישנם תקופות שבהם המשותף גובר, וישנם תקופות שבהם המבדיל גובר. למשל, בימינו הנטייה הטבעית שלנו היא להתמקד במפריד. לא כי אנחנו אנשים רעים, חלילה. להתמקד במפריד זה לא גרוע יותר מאשר להתמקד במשותף.
אנחנו מתמקדים במפריד כי ערוצי החשיבה שלנו הורגלו מילדותנו להתבונן על עצמנו כעל מיוחדים. יש לזה סיבה. בעולם שבו האדם נמצא במרכז, בעולם שבו הרצון האנושי במרכז, זה מוליד בנו התייחסות אוטומטית כמעט, למה מיוחד בי, מה שונה בי, במה אני נבדל מאחרים. ואנחנו יכולים לראות היום עד כמה אנשים מתאמצים, ולפעמים עד כדי גיחוך, כדי להיות שונים מאחרים. זה מפני שהדור שלנו הציב במרכז את הרצון של האדם. לעומת זאת, בדורות שבמרכז לא היה האדם, אלא אידיאל, כל מי ששותף לאידיאל חנה סביבו. מה שהיה במרכז זה האידיאל המשותף, וזה הרגיל את אותם אנשים להתבונן על המכנה המשותף ולא על המפריד. למשל, לפני 130 שנה, 100 שנה, כשהגיעו לכאן חלוצים, היה להם אידיאל. הם רצו להקים מדינה, בית לאומי לעם היהודי, הם ייבשו ביצות, לא היה להם קל. אבל הם חיו בצילו של אידיאל. בלי להיכנס כרגע לשאלה, כן נכון, לא נכון, זה נשאיר לימים אחרים. חברה שיש לה במרכז אידיאל, תניח בצד את המפריד ותתמקד במשותף. אנחנו יכולים לראות את זה היום. עד לפני שנה וחצי, מלפני שנה וחצי ועד שבת שמחת תורה, משותף הרבה לא היה לנו. אם נאמר את זה בחריפות, אינני יודע אם היה דור שהייתה בו שנאה ותיעוב וכיתוב כמו שאנחנו חווינו, כי מדומני שלא היה כדבר הזה מאז בית שני. לפתע הכל השתנה. מה קרה? נראה לכם שאנשים שינו דעות? בשוליים. נראה לכם שהסוגיות הבוערות שגרמו לפילוג נעלמו? ממש לא. מדי יום או יומיים אנחנו מקבלים תזכורת על ידי איזה צדיקים שלא רוצים שנשכח. זה לא נעלם. אז מאיפה באה האחדות? כי האני הסתלק ואת מקומו תפס המשותף. כיוון שקמים עלינו חס ושלום לחלותנו, לפתע המשותף תופס מקום. היהודים מאופקים, מסדרות, מעוטף עזה, מניר עוז או מבארי, מה משותף ביניהם? כלום. רק דבר אחד שבעתיו היה גורלם זהה. הם היו יהודים. כשהאויבים שלנו כופים עלינו להניח במרכז לא את איכות החיים, לא את התרבות, לא את הדמוקרטיה, את היהודי, כל מי שהוא יהודי חונה סביב המשותף הזה, וכשמצטקלים במשותף מרגישים. מפה באה האחדות. ולכן כל כך צריך להיזהר כשעורכים בירור בתקופה כזאת, כי בירור באופן טבעי לא עוסק במשותף. הבירור הוא מחלק, הוא מפריד, הוא מנתח. וזה צריך להיעשות בדחילו ורחימו. אבל בירור צריך להיעשות. נקודה נוספת. באופן טבעי, כשאנחנו עורכים בירור כזה, הוא מעורר הרבה דברים שישנים. הייתי פעם בהרצאה, כשסיימתי,
שאלתי אם יש שאלות, היה איזה סטודנט אחד הרים את היד, אמרתי לו בבקשה מה תרצה לשאול, הוא אומר אני לא רוצה לשאול, להעיר. הבנתי לאן זה הולך. אמרתי לו בבקשה. הוא אומר לי, אתה שחצן. כשאני התחלתי לתת הרצאות, אמר לי מורי ורבי עליו השלום, כל עוד יזלזלו בך, תשתוק. ברגע שמזלזלים בכבוד חכמים, בתורה, בקדוש בחוץ, זה כבר סיפור אחר. אבל אתה, אם אתה הולך לתת הרצאות ולא מוכן להתבזות בשביל זה, תשאיר לאחרים. שמעתי דברים יותר גרועים מההאשמה שהוא הטיל עליי. אבל אמרתי לו, מתוך סקרנות, אני לא חולק עליך. אם אתה אומר שאני כזה, מי אני שאתווכח? אבל אפשר שאלה, מה בדברים שאמרתי גרם לך להגיע למסקנה הזאת? שאני אדע בפעם הבאה להיזהר, הרי זה לא נעים שאומרים לבן אדם שהוא שחצן. הוא אומר לי, גם אם תשתוק אתה שחצן. אמרתי לו, שמע, אתה מתחיל לאתגר אותי, אתה מומחה לשפת גוף אולי? הוא אומר לי, מה פתאום? אמרתי לו, אז אם זה לא שפת גוף, ולא מה שאמרתי, איך הגעת למסקנה? הוא אומר לי, גם אם אתה ישן, אתה שחצן. אמרתי לו, ואין לי אלא לפרש, בכבוד, איך הגעת לזה? הוא אומר לי, תגיד לי, מה יש לך על הראש? אמרתי לו, כיפה, למה? אמרתי, למה יש לך כיפה על הראש? אמרתי לו, כי אני, מגדירים אותי דתי, ואני משתדל לקיים מצוות, ויש מנהג כזה שאנשים שמקיימים מצוות, חסים את הראש. אז אתה מחסה את הראש כי אתה שומר מצוות? ולמה אתה שומר מצוות? זאת אומרת, למה? כי התורה, קיבלנו אותה מהקדוש ברוך הוא, והיא תורת אמת. אז אני משתדל לקיים אותה. זאת אומרת, התורה שאתה מאמין בה היא אמיתית. אז מי שחי כמוך חי באמת, ומי שלא, אז אני חי בשקר? הנה השחצן. מי אתה חושב שאתה? אתה חושב שאתה יותר טוב ממני? צריך לדעת שכאשר שומר מצוות עומד ברחוב, כשאנשים מתבוננים עליו, זה משדר ירצה או לא ירצה התנשאות. אם הם חכמים, אם הם טיפשים, הם לא מבינים כלום בן גובר. אבל אנשים חכמים מסתכלים על אדם שומר מצוות ומבינים מה זה משדר. ולכן נקודת הפתיחה של כל דיון היא טעונה מאוד. מי אתם ומה אתה? זה מגיע מאוד מהר לשם. מי רוצה להגיע למקומות האלה אחרי שזכינו לטיפה אחדות? סקרנים נשמע מערב ענב. לא. אמרתי לו שהוא צודק. אם זה הוא צודק. נכון. לכן צריך להיזהר מאוד. כי אחדות היא דבר מאוד שברירי, ובירור הוא מפלג. אז לכן אני מבקש להסביר. אנחנו לא דנים לגופה של חברה. מי טוב יותר, מי טוב פחות. אנחנו לא מאמתים את החברה החרדית עם חברה אחרת, חס ושלום. אנחנו דנים לגופו של עיקרון. אני נמנה על הציבור החרדי. אבל זה שאני נמנה עליו זה לא אומר שאין לי ביקורת. יש לי ביקורת על עצמי ויש לי ביקורת על החברה שבתוכה אני חי. היא לא מושלמת. כל מי שחי בחברה שלי יודע שיש בה לא מעט חולאים. לא נמנה אותם כי אין עניין לדבר לשון הרע, אבל אין חברה מושלמת. חברה מורכבת מבני אדם. ואם אין בני אדם מושלמים, אין שום סיבה כשהם יהיו ביחד, החברה שלהם תהיה מושלמת. שאל אותי פעם מישהו, אם יש לך כל כך הרבה ביקורת, אז למה אתה חי בחברה כזאת? איך, יש חברות אחרות. אמרתי לו, פשוט מאוד. אני אוהב סדר, אוהב ניקיון. אני אוהב שכשאני נכנס למעלית, הבן אדם לא מסתכל על המספרים, אומר לי שלום.
אדם לא אוהב שמתעלמים ממנו. יש לי ביקורת. אני חי שם מסיבה אחרת לגמרי. בגלל הרכב. אני, מה זה קשור? אמרתי לו, תראה. בן אדם מחליט שהוא הולך לקנות רכב. יש לו המון דרישות. הוא רוצה, קודם כל הוא רוצה שיהיה זול. אבל הוא רוצה שיהיה מהיר ונוח וגדול וחסכוני ושירידת ערך קטנה. רשם לעצמו, הלך לסוכנות. עכשיו, בסוכניות של הרכבים, הם לא רוצים להכביד, אז כולם באותו מקום. נכנס לסוכנות הראשונה, אומר לו, מה אתה מחפש? הוא אומר לו, רכב. הוא אומר, פרטי, מסחרי, מסעית, אוטובוס, תן כיוון. הוא אומר לו, לא, רכב. אני רוצה רכב כזה וכזה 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 וכזה. הוא אומר לו, תקשיב, אין לנו. הוא אומר לו, טוב, אני מאוד מעריך את היושרה שלך, אתה גם חוסך לי זמן. אמר שלום יפה והלך לסוכנות ממול. אחרי 6 שעות שהוא מסתובב, כולו מזיע, הוא מהסוכנות הראשונה, יוצא אליו עם כוס קפה, אומר לו, בוא. לא מנסה לשחד אותך, בוא. קח תשתה. אפשר להגיד לך משהו? הוא אומר, כן. הוא אומר, חבל. אתה סתם מסתובב. אתה לא תמצא. אין מכונית כזאת. אין דבר כזה חסכוני ומהיר. זה אחד על חשבון השני. אין דבר כזה גדול וזול. כל דבר בא על חשבון משהו אחר. אני מציע לך, אל תקנה אצלי, לא רוצה למכור לך, בסדר? שב עם עצמך ותעשה סדר בכל הדרישות, מה הכי חשוב? ועל השאר תתפשר. את זה הבנת? אמרתי לאיש ששאל אותי למה אני חרדי. הוא אומר לי, כן, אבל איך זה קשור לשאלה שלי? אמרתי לו, פשוט. לי יש המון רצונות. אני רוצה לגור בבניין נקי. אני רוצה שאנשים יגידו שלום יפה ברחוב. אני רוצה הרבה דברים. אבל אין הכל. אין חברה מושלמת. השאלה, מה הכי חשוב? ישבתי עם אשתי. ושאלנו את עצמנו, מה הכי חשוב לנו? חשוב זה, חשוב זה, חשוב זה, רשמנו את כל הדרישות. ואז אני אומר לה, מה הכי חשוב לך? מכל הדרישות. והגענו למסקנה. שמה שהכי חשוב לנו זה שהלפיד שקיבלנו מההורים שלנו, שלפיד המסורת היהודית שהוא עבר אלינו לאורך אלפי שנים, יועבר על ידינו לילדים שלנו בצורה המושלמת ביותר. זה הכי חשוב. שאם חס ושלום תהיה תקלה, שלא תהיה במשמרת שלנו. ואז ישבנו וחשבנו מה הסיכויים בכל חברה לשמר את הלפיד הזה. והגענו למסקנה שעם כל החסרונות של החברה שעליה אני נמנה, דבר אחד אי אפשר לקחת ממנה. גם שם אין 100%. הלוואי שהיה. אבל שם ישנם הסיכויים הנמוכים ביותר שזה יקרה. אפשר גם במקום אחר. אבל כשזה הדבר הכי חשוב לך, עוד 10% סיכוי, זה המון. בשביל זה אני מוכן להתפשר על ניקיון, ועל שלום ברחוב, ועל הרבה דברים. כי זה הכי חשוב. אבל לחשוב שבגלל שאני חרדי, החברה שלי מושלמת, זה ילדותי. אין חברה מושלמת. אחרי שאנחנו אומרים את הדברים האלה, יותר קל לנו לדון לגופו של רעיון ולא לגופה של חברה. אני לא מתיימר לטעון שהחברה שעליה אני נמנה טובה יותר ואיכותית יותר. אני לא בתחרות עם אף אחד. וגם בתוך עמי אני יושב. אני לא מושלם, החברה שלי לא מושלמת. לא דנים על זה, שים בצד. רוצה לדון איתך על עיקרון. עיקרון חשוב. חשוב מאוד, עיקרון שנשמת היהדות תלויה בו. ואת הבירור הזה צריך לעשות דווקא עכשיו. עם כל הזהירות ועם כל העדינות. לפני לא הרבה זמן, הגיע לביתו של הגאון ראש ישיבת סלבודקה, הרב לנדו
שליטה, איש צבא, כמדומני סגן אלוף, וביקש לדון איתו בנושא לומדי התורה. איש נעים, איש טוב, לא מתלהם. והוא יושב עם הרב, והרב מסביר לו שבחורי ישיבה צריכים ללמוד תורה. והוא מתעקש, הוא אומר לו, אתה יודע מה הרב, שלא ילכו לצבא, שילכו לבקר פצועים, שילכו לנחם אבלים. אומר לו, לא. לא, אומר לו הרב, לא. וכל מי שמתבונן בדיון הזה, לא יכול שלא לשאול את עצמו, על מה ההתעקשות? מה, גם זה לא? מה, וכי חס ושלום קל בעינינו חיים של חייל? וכי מצוות ביקור חולים אינה חשובה בעינינו? וכי צריך ללמד את הרב גדול הדור הלכות? אז על מה הוא מתעקש? למה אני מדבר על זה? כי יש בינינו כאלה שלא מבינים. וזה ברור שצריך לעשות. בסדר, לא ילכו, אבל... למה? מה שהדליק לי נורה אדומה, זה מייל שקיבלתי. אני שיניתי קצת את הפרטים, אבל התוכן של המייל הוא אותו תוכן מילה במילה. אני בחור חרדי. לאחרונה היו לי הרבה שאלות באמונה. זה לא נובע ממשבר שחוויתי, אלא באמת מתוך רצון לדעת את האמת. כלומר, השאלות התעצמו מאוד אחרי 7 באוקטובר. פתאום, במבט מהצד אני מסתכל על המקום שאני מגיע ממנו, ואני מצליח לראות את הביקורת של הציבור הכללי נגדנו. ציבור ענק שלא משרת, וציבור שדוגל יותר בלימוד תורה ופחות בלצאת ללמוד מקצועות ולפרנס. אם מסתכלים על זה, הוא כותב, מבחינה אמונית אני יכול להבין למה הם נוהגים ככה, אבל אם אין אמונה, זה נראה כמו ציבור נבער שהולך אחר נביאי שקר. חס ושלום. אני רוצה לציין שאין לי אישית טענות כלפי הציבור שאותו אני מעריך ואוהב, ואני גם שלם עם המקום שלי, רק חשוב לי לדעת את האמת, ואני מגיע ממקום נקי לשמוע. איך מגיע מייל כזה מבחור ישיבה? אם הוא לא בטוח בדרכו, מה נאמר אנחנו? והאמת... שהלב הוא לא אינטליגנט, הוא מרגיש. וכשאנחנו רואים חיילים שמוסרים את נפשם, אז אנחנו מרגישים קצת, גם אנחנו תורמים. גם בעזרת השם. הלב מאוד מושפע ממראה עיניים. השכל פחות. ולכן צריך לערוך בירור, דווקא עכשיו. לבדוק, אולי באמת הגיע הזמן לעשות שינוי. בכל זאת, גדלנו. אי אפשר לברוח מבירור כזה. לפני שאנחנו ניגשים אל לומדי התורה, אני רוצה לעסוק ברשותכם בלוחמים שברגעים אלו ממש מחרפים את נפשם פשוטו כמשמעו למעננו. שמעתי לאחרונה שיש אנשים שמתייחסים קצת בזלזול למה שעושים החיילים. כאילו, הם לא במגרש האמיתי, זה הכל מתנהל למעלה, זאת אומרת, הם... אני מקווה מאוד וגם מעריך שאלה שמשתמשים בביטויים האלה לא באמת מתכוונים להם. הם יודעים היטב כמה הכרת הטוב צריך להכיר לחיילים הללו. הם אומרים את זה כי הם יודעים באיזה ילדים הם מטופלים. הם יודעים
שאם הילדים שאותם הם מלמדים לא בטוחים בדרך שלהם, הם לא יכולים לפאר ולרומם את מה שעושים החיילים, כי אחרי זה הוא יגיד, אז אם זה כל כך חשוב, אולי נלך שם. ואולי מקובל, כשהוא מלמד חומש בראשית ילדים בכיתה א', איך הוא מסביר להם בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ? בראשית, השתלשלה מבינה, זה השתלשל מבינה זעיר אנפין ומלכות. נכון? כך הוא מלמד אותם? לא. הוא מלמד אותם בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. אבל הוא יודע יותר. למה הוא לא אומר להם את העומק? כי הם ילדים. כי אין להם כלים להבין את זה. ולכן אם אדם צריך לדבר לפי המדרגה שהוא נמצא. אולי בגלל זה הם לא כל כך מדברים על המסירות נפש ועל חובת הכרת הטוב שיש לכל אחד ואחד מאיתנו, לאותם חיילים. אם אתם חושבים שאני בודע דברים מליבי, אני לא מן דאמר, באמת. אף אחד לא סופר אותי. אני רוצה לצטט דברים שכתב ראש ישיבת מיר, הגאון רבי חיים שמואלביץ זכר צדיק קדוש לברכה. אלה דברים שהוא כתב בכתב ידו לעצמו לזיכרון, מופיעים בספר הזיכרון שיצא לעילוי נשמתו על ידי מכון ירושלים בעמוד רשתת. זה היה מיד אחרי מלחמת יום הכיפורים, איך שפרצה המלחמה. בימים הראשונים למלחמה המצב היה נורא ואיום. עד כדי כך ששר הביטחון דאז בוועידת האורחים, כך העיד אחר כך מפקד חיל האוויר, אמר להם, אנחנו עומדים בפני חורבן הבית השלישי, אין מי שיעצור את השריון המצרי ממצרים עד תל אביב. ואז ראש הישיבה של הישיבה הגדולה בעולם אסף את תלמידיו ונתן להם דרשה. כשהוא חזר לביתו הוא כתב את הדברים הללו. בסיום השיחה, שיחת חיזוק, אמרנו שני יסודות ואלה הם מה. א', מאמרם זיכרונם לברכה במסכת בבא בתרא דף י', דהרוגי לוד, אין כל בריאה יכולה לעמוד במחיצתם. והוא, משום שמסרו נפשם בעד ישראל. הרוגי לוד היו פפוס ולוליאנוס, שמסרו נפשם למיטה כדי שלא יהרוג ההגמון הרומאי את כל יושבי לוד היהודים אחרי שביתו נרצחה ולא נמצא הרוצח. באו אליו, אמרו לו אנחנו, והרגו אותם במיטות משונות. וכשבנו של רבי יהושע בן לוי חלה, מה שקוראים היום מוות קליני, וחזר, ואבא שלו שאל אותו, מה שמעת שם? אמר לו, שמעתי שהיו אומרים, הרוגי מלכות אין שום בריאה יכולה לעמוד במחיצתם. ושם הגמרא אומרת, מי הם הרוגי מלכות? לא רבי עקיבא וחבריו. הם אף אחד לא יכול לעמוד במחיצתם, כי הם כל החיים למדו תורה. אלה הרוגי לוד, פפוס ולוליאנוס, שמסרו נפשם בעד ישראל. ועליהם נאמר, אין שום בריאה יכולה לעמוד במחיצתם. זה לא אני, זה לא פופוליזם, זה חז"ל. וכזה אני אומר על אלה שמוסרים נפשם עבור הצלתנו. לא, זה אין מדמי מילטה למילטה. אומר רב חיים שמואלביץ, מדמים. וכזה אני אומר
על אלה שמוסרים נפשם עבור הצלתנו, שאין כל העולם יכול לעמוד במחיצתם. והחיוב שיש עלינו להתפלל עליהם הוא בלי גבול. ישנת צהריים היום? איך ישנת? האחיכם יצאו למלחמה ואתם תשבו פה? החיוב שיש עלינו להתפלל עליהם, זה לא פרק תהילים בסוף מנחה וערבית. הוא בלי גבול. שהרי רק עבור הפותח פתח לחברו, אמרו זיכרונם לברכה, נפשו חייב לו. כשהקדוש ברוך הוא אומר למשה, עם ישראל מחכה לך, לך תגאל אותם. אומר לו משה, אני לא יכול. למה? אומר לו, ריבונו של עולם, תראה, כשאני ברחתי למדיין, אף אחד לא פתח לי את הדלת. לא אוהבים ישראלים. רק אחד פתח. יתרו. גם נתן לי את הבת שלו. אני יכול ללכת בלבקש רשות ממנו. שהפותח פתח לחברו, נפשו הוא חייב לו. אומר רב חיים שמואלביץ עליו השלום, שהרי רק עבור הפותח פתח אמרו, נפשו חייב לו. קל וחומר למי שמוסר נפשו בעדנו. החיוב עלינו בלי גבול הוא. זה חזר. כלומר, אנחנו לא חוששים להכיר טובה, לרומם את מעלתם של אלו שנלחמים ומוסרים נפשם למעננו. זה מגיע להם בדין. אנחנו חייבים להם את זה בלי גבול. למה לא אומרים את זה לכולם? כי יש כאלה שהתפקיד שלהם לא ברור. ולכן כשאתה מפאר ורומם בעל תפקיד אחר, הוא אומר אולי שם משלמים יותר. אבל זה חז"ל. אף אחד לא יכול לחשוד את גדול הדור חס ושלום, שהוא מזלזל בחייהם של חיילים. כן, אבל למה הוא אומר לפחות יבקרו? מי שלמד את התורה הזאת, חס ושלום יזלזל במסירות נפשם של אלה שמסרקנים ומחרפים נפשם למענו? אם בכל זאת הוא אמר כך, יש סיבה, ואותה צריך לברר. אתה צריך לסיים? לא. בוקר צום. הטענה שהוא מציג במייל שלו זה שיש ציבור ענק שמשרת, נושא בעול, נכנס תחת האלונקה, ואנחנו בנים יקירים, אנחנו לא. מה? למה לא? שיש ציבור שעובד ושתורח ושמפרנס ואנחנו לא. וזה מציק לו. כי הוא לא יודע מה לענות למי. לעצמו. לא לאחרים. תגיד לי, בחור יקר, תאר לעצמך שיש בתוך מנהרת קוראים מפולת, וקורים רבים נלכדים תחת ההריסות, ואנשים באים להציל אותם, ואתה ועוד אחד איתך עומדים בכניסה למכרה ומחזיקים את הכבל החשמלי שמעניק חשמל לכל הכלים שבהם משתמשים המחלצים, ומחזיקים חזק.
כי בכם הכל תלוי. ואז יבוא מישהו ויגיד, פרזיט, למה אתה לא יורד עם כולם למטה? מה, אתה מיוחס? איך היית מגיב? היית מגיב? היית מתבייש? או היית שותק ואומר, אולי יום אחד הוא יבין. אז למה כשאתה לומד תורה אתה לא מרגיש אותו דבר? מסיבה פשוטה. כי במשל ברור לך שכל החשמל יורד למטה דרך הידיים שלך. וכשאתה לומד תורה זה לא ברור. אבל אם זה היה ברור, אם זה היה ברור לא היית שולח לי מייל. אז את זה צריך לבדוק. אנחנו הרי אומרים שהתורה מגנה ומצלה, נכון? נכון? על זה בונים. אנחנו מגינים על עם ישראל בלימוד התורה. שזה נכון, זה כתוב בחז"ל. מה הטיעון שלנו? אנחנו לומדים תורה, והתורה מגינה על עם ישראל. מתי הטיעון של המחזיק בשקע תופס? לא רק שזה מצליח, אלא שאי אפשר לעשות את שני הדברים יחד. או שאתה מחזיק, או שאתה יורד למטה. אבל אם אתה גם יכול לקשור, ואז לרדת למטה, אם אתה ממשיך להחזיק, זו לא תשובה. יש כאלה שטוענים שלומדי התורה לא מתגייסים, לא כי הם פוחדים שהם יתגייסו, אז הם לא יישארו דתיים, וכל מיני תשובות כאלה. זה לא נכון. קודם כל, הצבא הוא אלוף בלהתאים את עצמו למה שדורשים ממנו. ואם ידרשו ממנו, כשאני הייתי בשירות צבאי, נפגשנו עם מפקד הבסיס, שלושה חיילים, ואמרנו לו שאין לנו מה לאכול, כי אנחנו אוכלים רק בדץ. אמר, אין בעיה, יהיה בדץ. מקווה אתם צריכים? ככה. מה שאתם רוצים יהיה. אצלי בבסיס לא יצא חייל חרדי ויגיד, לא הייתי יכול לשמור על אורח החיים שלי. מה שתגידו יהיה. זו לא הסיבה. הסיבה היא אחרת לגמרי. הרבה רחוקה מהטיעון הזה. לפני שאנחנו מסבירים, אני מבקש לשאול אתכם שאלה. האם יש מקום לצבא בעם ישראל? כי הרי אם אנחנו אומרים שתורה מגנה ומצלה, אז מה בעצם אנחנו אומרים? שאם כולם ילמדו תורה, צריך צבא או לא? לא. יש בעיה עם הטיעון הזה. אתה יודע מה הבעיה? הוא לא נכון. הוא לגמרי לא נכון. חז"ל אומרים על דורו של דוד, שלא היה ילד וילדה בגיל 3 שלא ידעו להורות בתורה ממתת פנים תמי, ממתת פנים פטהור. שזה בעברית של 9:30 ו-10:30 בערב זה, שאם תיקח ילדה מתקופת דוד, תביא את הראש ישיבה הכי חריף של היום, צובב אותו. אין לנו סיכוי להגיע לשם. היו מלחמות, היה צבא. למה? לא יודע. הרמב״ם יודע. הרמב״ם מסביר. אתה שואל למה בתקופת חזקיהו? כן. שאלה טובה, ולמה בתקופת דוד לא? הוא היה סבא שלו. זה שאתה שואל אותי ממקום אחר, זו שאלה טובה. אבל זה עדיין לא עונה על השאלה שלי. התשובה ברמב״ם. הרמב״ם בחלק ג' מורה נבוכים, פרק י"ז-י"ח, עוסק בשני פרקים יסודיים בהשגחה פרטית. השיטה של הרמב״ם בהשגחה זה שהקדוש ברוך הוא משגיח על כל העולם, אבל לא משגיח על כל העולם השגחה פרטית. על בעלי חיים הוא לא משגיח בהשגחה פרטית, אלא בהשגחה כללית בלבד, וזו שיטת רוב הראשונים. אמרתי ראשונים. גם באחרונים יש, אמרתי ראשונים. כך גם דעת רבי משה קורדוברו. בכל מקרה, הרמב״ם אומר על בעלי חיים אין השגחה פרטית. וגם על בני אדם יש אפשרות להשגחה פרטית,
אבל היא לא מתבצעת על כולם. אומר הרמב״ם, השגחה פרטית היא רק למי שדבוק בהשם. לא מי שמקיים מצוות. מי שדבוק בהשם. דהיינו בשפה שלנו, מי שעובד את השם לשמה, הוא מושגח בהשגחה פרטית. מה? אתם לא צריכים לדאוג. אתם הרי עובדים לשמה. מספיק שאני מאמין, לא? אתה יכול לחלוק על הרמב״ם. אומר הרמב״ם, בפרק י"ח, בחלק ג', דברים, אין לנו הרבה זמן. כותב הרמב״ם, נדלג, אין לנו זמן. נעבור בפרק נון א', שם הוא מתבסס על מה שהוא כתב בפרק י"ח שאותו אמרתי לכם, וכך הוא כותב. והנה נראה לי אתה אופן עיוני נפלא מאוד, שבו מתפרקים ספקות והתגלו בו סודות אלוהיים. יש לי יסוד ללמד אותך, עונה על המון שאלות. והוא שאנו כבר עסקנו בו בפרקי ההשגחה. ומהו היסוד הזה? כי לפי ערך דעת כל בעל דעה תהיה ההשגחה בו. אדם השלם בהשגתו, אשר לא תחדל דעתו מהשם תמיד, תהיה ההשגחה בו תמיד. והאדם השלם בהשגתו, אשר תתרוקן מחשבתו מהשם, תהיה השגחה עליו בעת מחשבתו בהשם בלבד, ותתרוקן ההשגחה ממנו בזמן עסקיו. דבוק בהשם, גם נביאים. גם נביאים, אומר הרמב״ם. שהנביא דבוק בהשם, מושגח השגחה פרטית. לא דבוק, כפוף לחוקי הטבע. המזל זה מעל המזל. לא, לא מזל. כפוף לחוקי הטבע. אל תדבר עם הרמב״ם על מזל בכלל. אומר הרמב״ם, מה זה השגחה פרטית ומה זה השגחה כללית? אומר הרמב״ם, השגחה פרטית זה מעל הטבע. כאילו, מי שהשם משגיח לו בהשגחה פרטית, חוקי הטבע לא חלים עליו. וכך הוא כותב. והנה נתבהר לך כי סיבת היות כל אחד מבני האדם מופקר למקרים, דיינו לחוקי הטבע, ויהיה מסור לאכול כמו הבהמות, הוא היותו מוסתר מהשם. הסיבה שחוקי הטבע חלים עליך, זה קטע מוסתר מהשם. אבל אם היה אלוהיו בקרבו, לא ייגע בו רק כלל. אמר יתעלה אל תירא כי איתך אני, ואמר כי תעבור במים איתך אני ובנהרות לא ישטפוך. עניינו, כי תעבור במים ואני איתך, נהרות לא ישטפוך. אל דאגה. לפי שכל שאולף עד ששפה עליו אותו השכל, זכה לדבקות, נצמדת לו ההשגחה ונמנעים ממנו כל הרעות. התבונן, אומר הרמב״ם, בשיר של פגעים. מה זה שיר של פגעים? יושב בסתר, זמור צדיק א'. תמצאה ומתאר אותה השגחה גדולה והגנה ונצירה מכל הפגעים הגופניים, הכלליים והפרטיים, באדם זה ולא באחר. כי אמר, כי הוא יצילך מפח יקוש, מדבר אבות, בעברתו יסחלך, ותחת כנפיו תחסה צינה וסוחרה אמיתו, לא תירא מפחד לילה, מחץ יעוף יומם, מדבר באופל יהלוך, מכתב ישות צהריים, והמשיך לא רק בטבע. כתב ישות זה הטבע. גם בני אדם לא שולטים עליו. גם מפיגי בני אדם אמר, אפילו יערה שתעבור במערכות מלחמה שפרצה, ואתה הולך בדרכך, אפילו אם יהרגו 1,000 הרוגים משמאלך. ועשרת אלפים ממנך לא ייגע בך רק כלל, אלא תביט ותראה בעיניך גזרת השם. לפי הרמב״ם הזה, צריך צבא או לא צריך?
מי שמושגח בהשגחה פרטית צריך צריך צבא? לא. ומי שלא? אבל זה לא כתוב במפורש. כי אי אפשר שכולם יהיו ברמה הזאת. כן, כן. אבל זה לא כתוב במפורש ברמב"ם. זה נגזר מזה. אנחנו רוצים כתוב. כי אם לא תראה כתוב, זה לא מתחיל. בשביל זה יש לנו רמב"ן. זה לא אותו דבר. היה אחד בא לרבי שלו, אומר לו, תגיד, איך אומרים? אומרים או אומרים? אומר לו, זה אותו דבר. אומר לו, מה המקור? אומר, תראה, גם חז"ל אמרו, לפעמים רמב"ם, לפעמים רמב"ן. הרמב"ן, בביאורו לספר איוב, בפרק ל"ו, כותב דברים דומים מאוד לדברי הרמב"ם ומרחיב. וכך הרמב"ן כותב. על הפסוק, לא יגרע מצדיק עיניו. לא יגרע מצדיק עיניו. זה הכתוב, מפרש עניין גדול בעניין ההשגחה. ובאו בו פסוקים רבים. שמה? כי ידוע וברור, כי האדם מפני שהוא מכיר את אלוהיו, ישגיח עליו וישמור אותו. ולא כן שאר הבריות שאינם מדברות. בעלי חיים לא אותו דבר. ואינם יודעות בורם. כלומר, הקדוש ברוך הוא משגיח השגחה פרטית רק על מי שיודע אותו. מי לא יודע אותו? בעלי חיים. לא משגיח השגחה פרטית. וגם על בני האדם. ומן הטעם הזה, ישמור את הצדיקים. כי כאשר ליבם ועיניהם תמיד עמו, כן עיני השם עליהם מראשית שנה עד אחרית שנה. גם הרמב"ן תולה את ההשגחה הפרטית שמעל הטבע בדבקות באשם. צדיקים ולא מאמינים. נכון. היום לכולם אומרים צדיק שלי, צדיק. עד כי החסיד הגמור הדבק באלוהיו תמיד, ולא ייפרד ידבק במחשבתו בו בעניין מענייני העולם, יהיה נשמר תמיד מכל מקרה הזמן, אפילו האהובים בטבע, וישתמר מהם בנס, יעשה לו תמיד, כאילו יחשב מכת העליונים, אינם מבני ההוויה וההפסד למקרה העתים, כמו מלאך. וכפי קרבתו להידבק באלוהיו, ישתמר שמירה מעולה. ומי שלא, והרחוק מן האל במחשבתו ובמעשיו, ואפילו לא יתחייב מיתה בחטאו, יהיה משולח ונעזב למקרים. אתה אין לרמב"ן לדמי. ובאו בזה פסוקים רבים. עד כאן? תואם רמב"ם או לא? תואם. ומפני שרוב העולם מן הקט הזאת האמצעית. מה זה הקט האמצעית? ש... לא רשע ולא צדיק. כן, דתיים. צוותה התורה החלץ הנלחמים. התורה צוותה להקים צבא. ועניין משוח מלחמה להשיב היראים, ולא ימס לבב אחד כלבבו, וכל תיקון המערכות אשר בתורה ובנביאים, כגון וישאל דוד בשם ויאמר לא תעלה הסבל אחריהם, ובאת ממול בחיים, וכל הטקטיקות הצבאיות, וכל ההכנה, וכל דיני המלחמה שמופיעים בתורה ובנביאים, למה הם ניתנו? הרי תורה מגנה ומצלה. תורה מגנה ומצלה, על מי שדבוק בהשם. מי שדבוק בהשם נאמר בו שיר של פגעים. מי שנאמר בו שיר של פגעים יפול מצדך אלף רבבה ממינך אליך לא ייגש. אבל מי שלא זכה, והרוב הם מהקט שלא זכו, לכן צוותה התורה החלץ הנלחמים. זה נס דרך הטבע. איך אתה לא מתענג על מה שהרמב"ן כותב? הרי זה פעם ראשונה שאתה שומע את זה. פעם ראשונה שאתה שומע את זה. איך אתה? קשה לך, אז יש
תשתה. צוותה התורה החלץ הנלחמים. צריך צבא. כי רוב האומה לא מונהגת מעל הטבע, אלא בדרך הטבע. ולכן צריך לעשות גם השתדלות, שמי שהוא ירא ורך לבב, שלא ימס לבב אחד. לך הביתה. אז יש מקום ביהדות לצבא או אין מקום? בטח שיש מקום. וזה רק מחדד את השאלה. אי אפשר להגיע לדבקות בלי לימוד תורה. נכון. כשאדם לומד תורה, כשאדם לומד, חבל שאתם שואלים, אין לנו מספיק זמן, כשאדם לומד תורה, הסיכוי שלו להיות דבוק בהשם, כותב הרמב״ם, יותר גדול מאשר כשהוא עובד. יותר גדול? כן, כן, כן. אתה רק תקשיב, בסדר? חבל. כותב הרמב״ם לתלמיד שלו. תלמיד שלו היה בערך כמונו, נכון? פחות או יותר. ראשית מה שאתה צריך להרגיל את עצמך בו, שתפנה מחשבתך מכל דבר בזמן שאתה קורא קריאת שמע ומתפלל. לא כל התפילה. כשאתה קורא קריאת שמע מתפלל, תפנה את המוח שלך מכל מחשבה. ואל תסתפק בכוונה בקריאת שמע בפסוק ראשון. כל קריאת שמע. ובתפילה בברכה ראשונה. כל השלוש ברכות. וכאשר יצלח בידך הדבר ויתחזק במשך שנים, אנהג עצמך אחרי כן, שתהא כל זמן שקראת בתורה או שמעת אותה, לא תחדל בכל ישותך ובכל מחשבתך מלהתרכז בהבנת מה שאתה שומע או קורא. אז תתקדם. אחרי הרבה שנים, שכשאתה לומד תורה, תהיה מרוכז רק בתורה. וכאשר יעלה בידך זה במשך זמן, תרגיל את עצמך שתהיה מחשבתך תמיד שלמה בכל מה שאתה קורא משאר דברי הנביאים. ואפילו בכל הברכות תתכוון בו להבין מה שאתה מבטא. כאשר יושגו לך בשלמות עבודות הללו, ותהיה מחשבתך בהם בעת עשייתה נקייה מלחשב משום דבר בענייני העולם, ארגל את עצמך אחרי כן להסיק את מחשבתך בצרכיך ומותרות כלכלתך, וכך תעשה גם במילה דעלמה כשאתה אוכל או שותה. בסדר? כלומר, אדם שהוא עסוק בתורה זה עדיין לא אומר שהוא דבוק בשם. כדי להיות דבוק בשם, אדם צריך לעסוק בתורה לשמה. כי אם הוא לא עוסק בתורה לשמה, הוא עוסק בה על מנת לקבל. ועל מנת לקבל זה סמא דמותא, זה לא סמא דחי, רק שאי אפשר אחרת. ולכן בהשגחה פרטית מנהיג הקדוש ברוך הוא רק את מי שדבוק בו בדרך של השפעה ולימוד לשמה. אגב, הרמב"ן בסוף, שלא נתבלבל, רק בשביל לתת קרדיט, כותב הרמב"ן, בסוף הקטע, הוא כותב, ועניין הזה בערו הרב זצ"ל. מי זה הרב? הרמב״ם. ביאור יפה בספר מורה הנבוכים. זאת אומרת, הרמב״ן עושה העתק הדבק מהרמב״ם. אז מי שמורה נבוכים לא טוב לו, יש רמב״ן. אז אם יש צבא, וצריך צבא, ואי אפשר בלי צבא, באמת תורה מגנה ומצלה. אם כל עם ישראל דבוקים בשם, לא צריך צבא. אבל להגיע למצב שכל עם ישראל דבוקים בשם כל הזמן, זו מדרגה גבוהה מאוד. ברמה המעשית זה לא קורה. כל עוד זה לא קורה, תורה מגינה, תורה מצילה, אבל השתדלות חייבים לעשות.
שזה מעצים את השאלה, אם צריך השתדלות, אז מה, איזה מין תירוץ זה תורה מגנה ומצלה? הלא גם השתדלות צריך לעשות. תשובה. יש הבדל עצום. באמת, בדורו של דוד כולם הלכו לצבא. כולם. היו כאלה ישבו על הכלים, למדו תורה, אבל הם היו יחידים. רוב מכריע של עם ישראל הלך לצבא. מה הבעיה לפמתן? רוב עם ישראל הלך לצבא. כן, זה בימי משה. הלכו צדיקים יותר גדולים מאיתנו למלחמה. בסדר? על זה אין ויכוח. בסדר? יופי. אז מה אנחנו עונים? זה דברים שצריך לברר, כי אם אנחנו לא באמת מבררים אותם, אז בסוף, כשאנחנו שומעים טענות נגד לומדי התורה, אנחנו שולחים מיילים לרבנים. תשובה. זה נכון. המצב המתוקן הוא שכמעט כל עם ישראל נושא בנטל המלחמה. טענה של שקר לא יכולה להחזיק מעמד לאורך זמן. היא צריכה קורטוב של אמת. במצב מתוקן, כמו בדורו של דוד, אכן כך צריך לקרות. אנחנו לא דורו של דוד. אנחנו בסכנה גדולה. עד לפני 300 שנה, לא היה יהודי ויהודייה שכפרו באחד מיוד ג' לקרי האמונה. ואם היו, הזכירה מה כתוב. רובו ככולו של עם ישראל, לא כולם הקפידו על מצוות. שמרו יותר, שמרו פחות. אבל אמונה בשם, אמונה בתורתו, אמונה ביוד ג' היקרים, תראו לי יהודי אחד לפני 400 שנה. ובארצות המזרח והערב לפני 150 שנה. שלא האמין באמונה שלמה ביוד ג' היקרים. גם אם לא קיים הכל. זה היה לפני 300-400 שנה. המצב התהפך. אנחנו חיים בדור שמעטים הם לעת עתה, המאמינים ביוד ג' היקרים. חברים יקרים, אנחנו במלחמה. אנחנו לא נלחמים על הדמוקרטית של המדינה. על זה נלחמנו בשנה וחצי האחרונות. המלחמה עכשיו היא על היהודית. העם היהודי נלחם. אין שום תועלת במדינה דמוקרטית במזרח התיכון אם היא לא יהודית. מדינה דמוקרטית לא יהודית יש בעולם הרבה יותר בזול ופרוס לתשלומים. המחיר שאנחנו משלמים עבור ישיבתנו כאן בארץ הקודש הוא מחיר ששום מדינה לא שילמה. אנחנו חיים על החרב כבר 100 שנה. לשם מה? בגלל שהיא דמוקרטית? זו מדינת היהודים, נכון. יש יהודים בלי יהדות? אם חשבתם שיש, תראו מה קורה בארצות הברית. כשהוציאו מהיהודים את היהדות, הם התבוללו. ומבחינה לאומית התבוללות היא חורבן האומה. היא לא עניין פרטי, היא עניין לאומי. חברים יקרים, אם לא תישאר יהדות, לא יישארו יהודים. יישארו בני אדם. כך כותב רמב"ן לפני 800 שנה. על הפסוק בזכריה, גם את בדם בריתך שילחתי אסירייך מבורן מים בו. כותב רמב"ן, רמז כאן על עקבות משיח, שיהיה הדור כולו חייב. ותשתכח תורה מישראל, ותרבה החוצפה והעזות,
ולא תישאר בידם רק זכות מצוות מילה. המצווה היחידה שתישאר קונצנזוס לפני ביאת משיח, תהיה ברית מילה. תשתכח תורה מישראל. ילדים לא ידעו להשלים את הפסוק שמע ישראל. 88% מציבור הבוגרים במדינת ישראל לא יודעים לומר את עשרת הדיברות. אז אם לא חשוב שישאר עם ישראל, אז על זה לא צריך לדון. אבל אם לא חשוב שישאר עם ישראל, לא צריך למות בשבילו. אם חשוב שישאר עם ישראל, למות בשבילו לא מספיק. צריך את אותו מה שבשבילו מתים. צריך את אותו דבר מיוחד שהחזיק אותנו לאורך הגלות. ובמאות שנים האחרונות הוא בסכנה גדולה. הספינה נוטה לצד היהודי ולא לצד היהדות. היהדות כמעט ונכחדה. אחרי קום המדינה ולפני כאן בארץ ישראל, היה נראה כאילו אין עתיד ללומדי התורה. כשהרב מפוניבז' תכנן עם הדריכה להקים אולם ישיבה ל-1,500 תלמידים לפני הקמת המדינה, כשהוא סיפר את זה לאחד מגדולי ישראל, הוא אמר לבן שלו שצריך לקחת אותו לפסיכולוג. כי הצרות שהוא שמע שקרו למשפחה שלו והתלמידים שלו כנראה שיבשו את דעתו. איפה 1,500 תלמידים? כמעט והתורה חזרה לאכסניה שלה. מה שאתם רואים היום בארץ ישראל זה נס גלוי. חסידויות שכמעט נכחדו, נשארו ככה, היום מונות עשרות אלפים. זה נס דמוגרפי. זה לא דבר פשוט. אל מול כל הקדמה, המודרניזציה, הפתיחות, הליברליות, כמות כל כך גדולה של יהודים עדיין נאמנה לתורה, זה נס. הם אנשי איכות הסביבה של היהדות. אני זוכר, עמדתי פעם ליד הפח, זרקתי זבל, מי אומר לי, בן אדם, מה אתה זורק? מה אתה עושה? אמרתי לו, מה, גם זה ואי אפשר לזרוק. הוא אומר לי, לא, בקבוקים למחזור, זה, מה אתה, אתה יודע מה יקרה פה עוד מאה שנה? אמרתי לו, עוד מאה שנה אני לא יהיה פה, מה אכפת לי מה יהיה? יודעים מה הוא אמר לי? יודעים? אגואיסט. רק על עצמך אתה חושב? לומדי התורה הם אנשי איכות הסביבה. הם לא דואגים לדור הזה. הם דואגים למה שיהיה אחרי הדור הזה. כבר הבטיחה תורה שסוף ישראל לעשות תשובה בסוף גלותם, ומיד נגלים. הנכדים של אלה שחיים היום יבקשו את השם שנאמר בספר הושע, אחר ישובו בני ישראל אל השם וביקשו את השם אלוהיהם ואת דוד מלכם, ופחדו אל השם ואל טובו באחרית הימים, כותב רד"ק לפני 800 שנה. אחר ישובו, אומר הרד"ק, זה יהיה באחרית הימים, קרוב לעת הישועה, שישובו בני ישראל בתשובה. יתעוררו אנשים, יבקשו תשובה, מי יישאר כדי ללמד אותם? מי יזכור את התורה? מי? לומדי התורה מוכנים להתבזות בדיוק כמו אנשי איכות הסביבה, רק שהם מתבזים כדי לשמור על כדור הארץ, ולומדי התורה מתבזים על הסיבה שבגללה נברא כדור הארץ. זה ההבדל. אנחנו הירוקים החדשים, הירוקים השחורים. זה מה שאתה עושה בישיבה. טוב, למה אי אפשר גם וגם? הכי טוב גם וגם. אני הכי גם וגם שיש. אבל כולם גם וגם. אתה לא יכול להיות רק ורק ולהגיד לי גם וגם. אם אנחנו מסכימים שבשביל שעם ישראל ימשיך להתקיים, צריך באותה מידה
אני לא אומר יותר, באותה מידה, לשמור על היהודים ולשמור על היהדות. אז אתה שומר על היהודים, אנחנו מכירים על זה טובה, מתפללים, מוסר נפש, מכירים טובה, אין אדם יכול לעמוד במחיצתך, אין ספק, אין מצווה גדולה. אבל זה בשביל יהודים. אם אני אבוא לעזור לך באלונקה של היהודים, מי יחזיק את האלונקה של היהדות? אם אתה תעשה גם וגם, אני גם יעשה גם וגם. זה המצב האידיאלי. זה המצב של דורו של דוד. אבל מה שקרה זה שאת היהדות דחקו הצידה. ועכשיו את כבשת הרש הזאת שאנחנו משמרים בשביל מה? בשביל עוד קצת זכויות לעם ישראל. בשביל שהדור הבא, אם ירצה לשוב בתשובה, ידע איפה לחפש את המוצר. בדור כזה אין גם וגם. לפני 150 שנה, 200 שנה, לא היה מושג כזה ישיבות. היה, אבל לא ככה. היו מעטים, הולכים לישיבה. מי שבאמת היה מיוחד, הולך ללמוד תורה. מיוחד הכוונה ברצון, לא חייב להיות חכם. מי שנפשו חשקה בתורה, הלך ללמוד. אבל רוב האנשים, רוב הילדים, למדו כמה שנים, הלכו לעבוד. למדו תורה. התורה שלנו לא אומרת לנו לפרוש מהעולם הזה. להפך, בנצרות, הם אומרים, אם אתה רוצה להיות קדוש, אתה צריך לברוח מהעולם הזה. תברח לשמיים. היהדות אומרת שצריכים להוריד את השמיים לארץ. כל התורה מלאה מצוות שמאגנות בקרסים. תרכיז רוחני במעשים חומריים. בכל חדר בבית, במטבח, בסלון, לכל חדר יש מצוות. למה? כי החומר חשוב, כי צריך להכניס בו רוחניות. אנחנו לא בורחים מהעולם הזה. צריך. תודה. צריך, בוודאי שצריך. אבל זה בדור אידיאלי, בדור מושלם. בדור שכולם תורמים, אז כולם תורמים ביחד. אנחנו לא נמצאים שם. אנחנו נמצאים בדור אחר לגמרי. בדורות הקודמים באמת לא היו ישיבות. היו, מעט. כי אדם היה יכול לשמור על היהדות, כי כולם שמרו עליה. היום אנחנו חיים בדור שלא רבים נושאיה של התורה. בדור כזה, כל מי שאפשר למשוך, לחייל, כדי לשאת את האלונקה של היהדות, אנחנו נמשוך. לא כי זה המצב האידיאלי. כי מישהו שינה את המצב האידיאלי, ואנחנו רוצים להחזיר אותו לקדמותו. זה מה שאתה עושה בישיבה. אתה התקווה של הדור הבא. בזכותך ילדים ידעו לומר שמה ישראל. כשמישהו ישאל אותך, מה עשית בשביל מדינה? תשאל אותו, ומה אתה עשית? אני עשיתי. אני מגן עליך, נכון? אני משמר את היהדות שמשמרת את היהודים שלמענם אתה נלחם. אני מחזיק את השקע. נכון, אתה יורד למטה, אתה מסתכן, אבל אני מחבר את הקבל. בלעדיו אין עם יהודי. אני לא תורם יותר ממך. אני תורם כמוך. ולכן, אנחנו צריכים להתפלל על החיילים, להעריך אותם, כי הם עושים בדיוק את מה שאנחנו עושים. רק שהם עושים את זה בחוץ, ואנחנו עושים את זה בפנים. חייבים להכיר להם טובה, ולהתפלל עליהם בלי גבול. כי אין שום בריאה יכולה לעמוד במחיצתם, מקל וחומר. אבל באותה מידה,
אתה צריך לדעת שכמו שהעם היהודי קיים עליהם, הוא קיים גם עליך. לעם היהודי יש שתי רגליים. רגל של גוף של יהודים ורגל של תורה של יהודים. אם לא יהיו יהודים, התורה של היהודים לא תישאר. ואם לא תהיה תורה, הרגל של היהודים לא תישאר. את שניהם צריך. גם וגם. אבל גם וגם לכולם. לכן התעקש הגאון הרב לנדו, ראש ישיבת סלבודקה. לא! אמר לו, מה? קצת שיהיה שוויון, קצת... הרעיון ברור, כאילו, הוא בא בטוב. אני לא אומר את זה, הוא בא בטוב, הוא אומר, למה שסתם ידברו עליכם רע? במה שאתם כן יכולים, לכו לבקר חולים. זה בערך כמו שמישהו יגיד, בסדר, אל תרד למטה לתוך המנהרה. בסדר, לא. אבל פחות תכין להם קפה. אני לא יכול לעזוב את הקבל, אתה לא מבין. מי שחושב שבחורים לא הולכים לצבא בגלל שהם צריכים להישאר דתיים, אז הוא אומר, טוב, אז לצבא אל תלך, תלך להתנדב. זה לא בגלל זה. הם משמרים עבור כל עם ישראל את האלונקה היהודית. אף אחד לא עוזר להם לשאת אותה. הם נושאים אותה לבד. ולא זו בלבד, אלא שלוהגים להם על שהם נושאים אותה. אבל אל דאגה. יבוא יום, ואלה שלמענם שמרת על הגחלת, יודו לך. אנחנו רואים את זה כבר עשרות שנים בעולם התשובה. עולם התשובה מתאפשר רק בגלל אלה שנשאו את האלונקה בימים הכי קשים, שהיה בושה ללכת עם כיפה, שזה היה עתיק, ארכאי, תסתכל, מחתרות, מדינה, בוא איתנו. והיו אנשים הולכים בקרן זווית, לא היה כבוד להיות שומר מצוות. בזכות האנשים האלה לא נשתכחה תורה. הם רבי עקיבא, הם רבי חייא, הם מצטרפים לכל אותם אלו שרק בזכותם לא נשתכחה תורה מישראל. אני לא מדבר על המגנה ואני לא מדבר על המצלה, אני מדבר רק על העובדה שהם אלה שיאפשרו לדורות הבאים להכיר מחדש את היהדות שלהם. אז עם כזאת מדרגה, אתה מתלבט ולא מבין ושולח לי מייל. יהי רצון שהדברים שאמרנו יעמדו לעילוי נשמת כל החללים ולרפואת כל הפצועים בגוף ובנפש ולחזרתם לשלום של כל החטופים מאפלה לאור גדול במהרה, מכללם אגם בת מירב, ולהצלחתם ולסייעתא דשמיא של כל עמלי התורה שעליהם עם ישראל עומד. ערב טוב לכולם.